טוב, היום אני רוצה להראות לכם משהו שלא קשור בכלל לגוגל אנליטיקס, אלא ליותר פרודוקטיביות, ותקראו לזה איך שאתם רוצים. מה שאני רוצה להראות לכם זה תוסף לכרום, אוקיי, שנקרא The Grid Suspender, וחבר הכיר לי אותו ממש אתמול, ותוסף מדהים. מה שהתוסף הזה בעצם עושה, הוא בעצם מפנה לכם את טונה של זיכרון, שנתפס על ידי הטאבים של הכרום. יש לי כרגע כאן משהו כמו 25 טאבים פתוחים, אוקיי? בשתי החלונות האלה, ופה יש עוד שתי חלונות של כרום, עם עוד איזה 5 טאבים מכל אחד. קיצור, סך הכל זה 30-35 טאבים פתוחים של כרום. עכשיו, אם אנחנו נפתח את הטאסק מנג'ר של כרום, אתם יכולים לראות שכל טאב, אוקיי, תופס בין 500 מגה בייט זיכרון, שזה מטורף, לבין 200. אוקיי, בוא נאמר בין 100 לבין 500 מגה בייט, סך הכל הרבה מאוד זיכרון. אוקיי, אתם יכולים לראות שמתוך 16 ג'יגה בזיכרון שיש לי פה במחשב, אז רק 2.5 פנויים, והרוב נתפס על ידי הכרום, שזה מטורף. בקיצור, אז מה שהתוסף הזה עושה, אנחנו פשוט מתקינים אותו, אוקיי, ואז מגדירים שאחרי 15 שניות למשל שהטאב הוא ללא פעילות, בעצם תעשה לו סספנד, כלומר תהפוך אותו לקבוי, זה לא בדיוק קבוי, זה רדום. בואו נראה לכם מה קורה אם אני רגע אעשה 20 שניות, אנחנו נחכה 20 שניות, אתם יכולים לראות שעוד 20 שניות בעצם כל הטאבים יהפכו לרדומים, וכמות הזיכרון תעלה בין פי 2 לפי 3. בואו נראה. 5, 4, 3, 2, הנה אתם רואים, עכשיו הוא הופך את הכל לסספנד. גם פה, הנה כבר הזיכרון קפץ ל-4. תכף הוא יעשה את זה גם פה. הנה, בבקשה. מ-2.2.5, 2.8, קפץ ל-6.3, שזה משהו פסיכי לגמרי. זהו, עכשיו אם אני אחזיר את זה בחזרה, אם אני אעשה unsuspend all tabs, גם פה וגם פה, אוקיי, אז הזיכרון שוב פעם יצנח, וכמובן מה שמעט את הפעילות של המחשב, ולא צריך להסביר לכם למה זה חשוב. בואו נראה לכם רגע עוד משהו, בואו נספוך את זה עוד פעם לסספנד, שיגעתי אותו קצת. אוקיי, עכשיו תראו בטאסק מנג'ר, שבעצם כל הטאבים, במקום לתפוס זיכרון, מה שקורה שכולם נכנסים תחת האקסטנשן הזה. אוקיי, ואז רק האקסטנשן פעיל וכולם נמצאים אצלו בקש או משהו כזה, אני לא יודע איך בדיוק הוא עושה את זה, אבל זה פחות או יותר מה שקורה. וזהו, ואז כל הזיכרון מתפנה. רואים, הכל נכנס תחת הטאב, תחת האקסטנשן של הסספנדר, והזיכרון עוד שנייה יעלה. זהו, תחפשו בחנות האפליקציות של כרום, The Grid Suspender, ממליץ בחום רב מאוד.